מדובר בעיירות המבצעי הראשון מסוגו בעולם, שבו מטוס אדיר, פיל מטרה אווירית. בעצם אנחנו מקבלים איזושהי התראה על זיהוי של כלי טייס עוינים שמתקרבים למרחב האווירי של ישראל. זה גורר מאיתנו להזניק מטוסי אדיר לאוויר. הרגע שהגענו לזירה, ביצענו עירות של שני כלים איראנים שהתכוונו לחדור לשטח מדינת ישראל ולבצע פעולות עוינות. רשאי אל חופשית. מטרה נפגעה. יש זיהוי ודאי, ובהמשך אני אלך להפעלה. קבינט, טיל באוויר מיד, התכונה לביצוע. קבל, יש הפעלה מקבינט אחד. לא נאפשר לאף גורם לחדור למרחב האווירי ולהפר את הריבונות של המדינה. בשביל זה אנחנו כאן.